בגדים למרות הסרטון בבוקר, אז בדיוק אני צופה בסרטון הזה שעשיתי לכם שמיר בחינם, ואומייגד, ורציתי להגיד לכם, אתם מטורפים. נכנסתי למקמק הזה, וראיתי, פשוט אתם טיפלתם בו אשכרה טוב מאוד. מה זה? תראו, תראו, מה זה? מה קורה פה? אחים שלי, מה זה? אוקיי, אתם אחי בעולם. תודה רבה שרווחתם לו כסף, תודה. תודה רבה. ומאיפה זה לא הבנתי? אני יכול לתת לכם את המקמק ש... אצלו לא עושה עוד אתכם. אוקיי, אז תראו, הרווחתם לו באמת מלא, פתחתם בו טבע, וכן, אני הולך לתת לכם עוד מקמק היום, וכן, בואו, תראו, אתה, לא יום מקמק, יום מקמק זה שלי, אני עושה איתו חלוקה ביום מקמק, וכן, בואו נראה. אוקיי, בואו נעשה לו את זה. אוקיי, שם יהיה פלאלוש, או שלא, שזה קצת, לא יודע. אוקיי, זה השם שלו, וכן, יאללה, סיסמה. בואו תראו. אוקיי, זה הסיסמה. ממי 009. וכן. אוקיי, אני אעשה את זה וביי. אוקיי, כן, יאללה. זה המקמק, אומייגאד, איך נבלתי. שיט, רגע, מה? רגע, חשבתי שזה מקמק, אם רוק, אם אסף, אז הלך עליי, הלך עליי. רגע, אני חייב להיכנס למקמק, אם לא, אני מחוק אותו, והסרטון נלך. אוי, שיט, מרגתי אותו, נראה לי. זרתי את הסיסמה שלו, אם אני מורג אותו, זה הלך עליי. שאני מחוק מסידי את קרינם, שהוא בין איזה 350, אבל את הסף אני לא רוצה. גם לא, הטייס אני יודע, אבל... ותומר, אומייגוד, יו חברים. את מה אני עושה לכבוד לו, יוטיוב, אוקיי. אז כן, זה המיק, אין לו כלום, וכן, עכשיו אני, יש פה מטוס נראה לי, בוא נראה. אוקיי, אז, כן, תנו מומיק, תפלו בו, אם אני אכנס אז אני אעשה לכם סרטון מטורף, ואני אראה אם הרווחים לו, יאללה, ביי!